בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו מתקרבים בימי הספירה לחג השבועות. חג השבועות יש בו חידוש גדול מאוד, שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, שכל העולם כולו היה ארץ יראה ושקטה. אומרים חז"ל, הארץ, כל הארץ יראה, פחדה. עם ישראל יקבלו את התורה, לא יקבלו את התורה. ובסוף עם ישראל קיבלו את התורה, אז זה בעצם גרם שעם ישראל בזכותם מתיישב העולם. ועל זה אומרים חז"ל, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. וזה בעצם המטרה והמושג של קיום העולם דווקא על ידי התורה. אבל יש אנשים שמסכנים, לא זכו לבוא וללמוד תורה, לא זכו לבוא, אבל כן, יש להם פרנסה, יש להם אפשרות לתת צדקה. כל הדברים הללו הם מעלות גדולות שאליהם היצר נלחם. אז כמובן מדברים את זה הרבה פעמים, אבל היום כשעברתי על הספר חפץ חיים על התורה, ראיתי שבעצם לאורך כל הספר, מה שהחפץ חיים הכי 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 היה מדבר על זה, וזה חיוב תוכחה, שזה בעזרת השם צריך לעשות שיעור נפרד על חיוב תוכחה, והחיוב השני זה חיוב החזקת תורה. זה כל מה שהחפץ חיים מדבר, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן על הדבר הזה. ואנחנו בעזרת השם היום נלמד את הדבר הזה, שזה בעצם דבר גדול שמלמד אותנו כמה רווח, כמה שכר יש לנו בדבר הזה, כמה רווחה שיש בדבר הזה, כי זה בעצם נותן לאדם כל כך הרבה זכויות שאי אפשר לדעת מה, ממה הוא ניצל בכל רגע ובכל שעה. אנחנו נלך קודם כל על אחת השאלות הבסיסיות. למה לא תקנו ברכה על מצוות החזקת לומדי תורה? אדם בא, הולך, פותח ישיבה. עכשיו בעזרת השם, ארגון בעזרת השם, פותח ישיבה בדרום פלורידה. הוא בא, עשה $1,000,000. למה הוא לא יכול לברך? ברוך אתה, השם אלוקנו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על החזקת התורה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, שאנחנו מקיימים את דברי התורה הזאת. כל מי שתומך ונותן ממונו ומנכסיו לתלמידי חכמים, חז"ל היו צריכים לבוא לתקן ברכה. למה לא באו ותקנו? אשר קידשנו וציוונו לתמוך בתלמידי חכמים, להחזיק תלמידי חכמים, על החזקת התורה. זה ספר שחיבר אותו יהודי תלמיד חכם מדורנו, הרב מנשה כהן. הוא כתב שתי חלקים על כל המצוות שלא תקנו עליהם ברכה. למה לא תקנו עליהם ברכה? שם הוא בא בעמוד מ-ה' וחלק ב' עמוד מ-ה', הוא בא ושואל את השאלה הזאת ומעריך, אבל אנחנו נבוא ונסכם את הדברים שלו, ומזה אנחנו נלמד כמה גדולה חובת החזקה בעניינים של החזקה לתלמיד חכם. אז הדבר הראשון, התירוץ הראשון, ההסבר הראשון, שבעצם הכלל בדיני ברכת המצוות זה שכל ברכה מתקנים אותה רק מתי שאדם עושה את הציווי האחרון שלו. זאת אומרת, מה התכלית של המצווה? הסוף של הסוף. לדוגמה, אנחנו לא מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עשיית סוכה, על בניית סוכה. אלא מה? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה. למה? העשייה והבנייה זה החיתימצא, זה התכלית. זה לא התכלית, זה החיתימצא לתכלית. באמת בירושלמי כתוב שכן. דעת הירושלמי שגם על החיתימצא מברכים, אבל להלכה לא. אז פה בעצם כשאדם בא ונותן, למה הוא נותן כסף? זה לא מטרה בפני עצמה. זה החיתימצא. זה בשביל להגיע לתכלית. ומה התכלית? הלימוד התורה זה הציווי האחרון. והלימוד תורה
חז"ל באו ותקנו, ברכות התורה. ולכן בברכה זו יש לאדם לכוון על החזקת לימוד תורה. זאת אומרת שהאדם בא ומכוון בבוקר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על דברי תורה, האדם צריך לדעת לבוא ולכוון, הלו, אני עכשיו מכוון שזה יהיה בשביל לימוד תורה. שזה יהיה בשביל הזכות לבוא ולתמוך בלומדי תורה. וזה באמת מה שכותב הטור, ביורה דעה בסימן רשמ"ו, כל אחד מישראל חייב בתלמוד תורה, ומי שאי אפשר לו ללמוד מפני שאינו יודע כלל ללמוד, או מפני תרדת הזמן, יספיק לאחרים הלומדים, ותחשב לו כאילו הוא לומד בעצמו, כמו שדרשו חכמים בפסוק, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. זאת אומרת, כל אחד מישראל חייב בתלמוד תורה. אתה לא יכול, יש לך תחליף. מה התחליף? התמיכה בתלמידי חכמים. אז יוצא שכשבן אדם בא ומברך כל בוקר, גם אם לא יוצא לו מסכן ללמוד, זה לא ברכה לבטלה, אם הוא בא ותומך בתלמידי חכמים, תומך בישיבות. אבל אם אדם עובר יום שלם שהוא לא לומד תורה בכלל, ואפילו לא תומך בישיבות, לא כלום, אז בעצם ברכת התורה שלו בבוקר היא לבטלה. אתה לא לומד כלום. לא למדת כלום, לא קראת כלום. לכן כדאי מאוד שאדם, גם אם לא יוצא לו, ללמוד, שזה דבר נורא מאוד אם אדם לא לומד כל יום, אבל אם הוא בא ועושה את המעשה הצדקה הזה, זה נחשב לו כביכול, הוא עושה. יש ירושלמי במסכת סוטה, בפרק ד' הלכה ד', אומר הירושלמי, ארור אשר לא יקים, אדם שלמד ושנה ולימד לאחרים, וקיים את התורה, ויש בידו כוח להחזיק ידי העוסק התורה והמצוות ולא יחזיק, הרי הוא בכלל ארור אשר לא יקים. ככה גם הובא במדרש רבה, פרשת קדושים, פרשת קפה, וכן משמע ברמב"ן על התורה, פרשת כי תבוא על הפסוק ארור אשר לא יקום. אז בעצם מה יוצא? שגם אדם שלומד תורה חייב לבוא ולהחזיק תורה. לא יכול להגיד, אתה יודע מה, אני אברך, אני לא יכול לתרום, אני לא יכול זה, אני לא יכול. גם אדם, לכאורה מדברי הטור, משמע שרק אדם שלא יכול. אבל באמת הדבר הזה, הוא מחייב כל אחד ואחד. בין אדם שלומד תורה, בין אדם שמלמד תורה, תמיד כולם חייבים לבוא ולהיות מאתם חין דאורייתא, אפילו שאתה לומד. אפילו שאתה לומד, אדם צריך לבוא ולהיות גם שותף, וזה היה דרכם של תלמידי חכמים גדולים. שמספרים הרב הקשידרון, זכר צדיק לברכה, שתכף אנחנו מתקרבים ל-30 שלו, שלא זכה של להיספד כהלכה בגלל כל המצב, ולכן מצווה לבוא ולספר כמה שיותר מעשיות עליו וכמה שיותר דברים גדולים עליו. לפעמים היה מגיע סוף החודש ולא היה כסף לאברכים. זה היה קורה למזכיר שלו, אומר לו, לך לבנק, נתתי להם הוראה שיביאו לך כסף. אומר לו, הרב, מאיזה חשבון? אומר לו, מה זה משנה? בסוף הוא היה הולך בודק, רואה מהחשבון של הרב. הרב עצמו היה משלם את המשכורת של האברכים. למה? אומר, אם לא נכנס כסף, אין מה לעשות, אז אני אוריד ממני. אבל לא היה חסר לו תורה. זאת הנקודה. אז יצא לנו שזה הטעם הראשון לגבי החזקת התורה. למה לא מברכים על זה? כי זה היחיד תמצא ולא התכלית. הסבר שני, שלא מברכים על מצווה שבאה לחפר על אותם אבונות שיש לו. שהרי כשמספק ותומך בלומדי תורה, המצווה הזו מחפרת על האבונות. וזה דומה למה שבאו ואמרו הפוסקים, שלא מברכים למשל על מצוות קריאת שמע על המיטה. למה? או על מים אחרונים. כי כל הדברים הללו הם באים להציל אותו מסכנה. מאיפה לומדים את החידוש הזה? המהרש"א כותב בסנהדרין דף ק"ג על אחאב. אחאב היה רשע. המשנה אומרת במסכת סנהדרין דף צדיק עמוד א', שהוא אחד מהשלושה מלכים שאין לו חלק לעולם הבא. ואומרים חז"ל, אחאב עתרן בממונו, לפי שהיה מענה תלמידי חכמים מנכסיו, כיפרו לו מחצה מהאבונות. אחאב, הרשע.
עשה כל כך תועבות, כל כך, אבל הוא היה וטרן בממונו, תלמיד חכם, רואה תלמיד חכם, מסדר אותו. לא סתם נותן לו $100, כך תהיה בריא, עזוב אותי. מסדר אותו. נותן לו את כל נכסיו, כל מה שהוא צריך, אוכל ושתייה, יקח תשב, תלמד, עד כדי כך. מסביר המערשה שם בסנדרין ק"ג, מה הסיבה שכיפרו לו מחצה? כי המענה את תלמידי חכמים מנכסיו כאילו דבק בשכינה. למה? כי בזמן שהאדם בא ותומך בתורה, זה כאילו נדבק בשכינה. אז אפילו שהוא עדיק מצד אחד לעבודה זרה, אבל מצד שני הוא דבק בשכינה. לכן באו וכיפרו לו מחצה. אז לפי זה, אם האדם הוא לא בדרגה של אחאב, הוא לא כזה רשע, הוא לא מחטיא את הרבים, הוא לא עובד עבודה זרה, אלא רק יש לו פה ושם עבירות של בשוגג וכל הדברים הללו, כמה מעלה יש למצוות צדקה שלו, שכמה היא מחפרת. ובאמת, הגמרא אומרת בברכות דף י' עמוד ב', כל המארח תלמיד חכם בתוך ביתו, ומענה הוא מנכסיו, מעלה עליו הכתוב כאילו מקריב תמידין. ותלמיד, והרי קורבן התמיד, הוא בא ומחפר על אותם האבונות שיש ביד האדם. תחר רשי בפסוק, בישעיה א', בפרק א', על הפסוק צדק ילין בה, רשי מפרש שלא לן אדם בירושלים ובידו אבון. למה? כי תמיד של שחר מחפר על עבירות שבלילה. תלמיד של בן הארבעים מחפר על עבירות שביום. זה יוצא שבעצם לא היה אדם שבא ונשאר בירושלים עם עבירות. וזה קורבן התמיד. וצדקה זה כנגד קורבן התמיד. אז יוצא לנו שבעצם הדבר הגדול הזה של מצוות צדקה, אם האדם הוא לא בדרגה כמו אחאב, אבל אם הוא כן יהיה פזרן בממונו לתלמידי חכמים, בוודאי שיבוא ויתחפר לו הדבר הזה. ואם זה בשביל כפרה, אז שוב פעם, לא באים ומתקנים ברכה על דבר שהוא לכפרה, להגן מפני סכנה, להגן מפני עונשים. טעם שלישי, לא מברכים על מצווה שהיא לא תלויה כולה ביד העושה, מפני שאפשר שלא יתרצה בחברו. זה כבר הרשב"א, ועוד פוסקים כותבים את זה, למה לא מברכים על מצוות צדקה? כיוון שאלו, האדם השני, מי אמר שהוא יבוא ויקבל ממך? אתה תברך עכשיו קדישנו ממצטר וציוונו על מצוות צדקה, יבוא האדם השני יגיד בסוף לא רוצה, אז יהיה לך ברכה לבטלה. אז לכן הדבר הזה בעצם יכול לבוא ולהגיע לאדם למצב שהוא ייכשל. לכן לא באו ותקנו את הדבר הזה. ובאמת בדבר הזה צריך לדעת שלא כולם זוכים להיות תמכין דאורייתא. לפעמים בן אדם סוף סוף מוצא איזה תלמיד חכם עני, בסוף התלמיד חכם הזה לא רוצה. הוא לא רוצה. לא רוצה, עזוב, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אני הכרתי איזה אברך אחד ירא שמיים, הוא היה לומד בכולל, מכולל לכולל, כדי לבוא ולהשלים. אז הוא אמר לי, הביא לי מה שכף החיים כותב, שאם אדם מקבל כסף על הלימוד שלו, זה לא נחשב כל כך תורה לשמה, לכן הוא בא ורוצה לעזוב את הדבר הזה. כדי שיהיה לו קצת תורה לשמה. זאת אומרת, אדם שיש לו זכויות, אז הוא מוצא תלמיד חכם שמוכן להסכים לקבל. אבל אם אדם אין לו זכויות, מסכן, אז מסכן, הוא תקוע. ובאמת, החפץ חיים היה אומר פעם שהעונש הכי גדול להעניש עשירים זה באופן שנאמר לו שאנחנו לא באים ומקבלים את הכסף שלהם. זה העונש הכי גדול. והחפץ חיים בא וצרח כל ימיו לבוא ולהפיץ ולבאר ולהסביר את הנושא הזה של החזקת תורה, שכל אחד ואחד יהיה לו חלק ושותפות. ובספר חפץ חיים על התורה, בפרשת ויחי במעשי למלך עמוד פי-הי, הוא מביא שפעם אחת הוא גמר לכתוב איזה מכתב לוועד הישיבות שיפרסמו שבשמו
שכל מי שלא משתתף בהחזקת התורה, אין לו חלק לעולם הבא. עד כדי כך. למה? כי הוא מנתק את הקשר שמקשר אותו עם כלל ישראל. אחרי שכתבו את המכתב, החפץ חיים אמר, טוב, תמחוק, תמחוק את זה, תמחוק. אמר לו, הרב, למה? זה לא נכון? אמר לו, זה נכון, אבל אני לא רוצה שגדולי ישראל יפסקו ככה כאן, כי מי שפוסק בעולם הזה, ככה גם פוסקים בעולם הבא. אז אני לא רוצה. אז תמחוק את זה, לפחות ניתן להם פתח. אבל זה האמת. זה ככה היה צריך להיות. אבל הוא לא רצה לפסוק את זה להלכה. ובאמת הוא היה אומר, יותר ממה שהמחזיק עושה עם הלמדן, הלמדן עושה עם המחזיק. למה? אומר לו, מה אתה נתת? נתת $1,000, $2,000, $10,000, לא משנה. נתת פרוטות, נתת כסף. אומר, ומה קורה? הוא בא ונתן לך בחזרה נצח. נצח. נתן לך חלק מהתורה. ולכן העונש הכי גדול זה שאותו תלמיד חכם לא ירצה. זה העונש הכי גדול. אם יגיד לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, זה מסכן אותו זבולון. ובאמת, החפץ חיים היה תמיד היה אומר על הפסוק, והגע בכף ירחו, ותיקה כף ירח יעקב. פרשת וישלח, ספר בראשית פרק ל"ב, פסוק כ"ו, שבהתחלה היצר רע היה מגיע לתלמידי חכמים. זה יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב, אמת זו התורה. תלמידי חכמים, נאבק איתם. ברגע שלא מצליח, הולך לירח יעקב. ומעשה אבות סימן לבנים, בכל דור ודור מתאבקים איתנו שונאינו לרפות ידי העמלים בתורה. ומכיוון שרואים שהלומדים נלחמים בכל כוחם, אזי מכוון השונא את חציו כלפי תמחין דאורייתא, ותיקה כף ירח יעקב. ושם אנחנו רואים שהם מצליחים. השטן מצליח לבוא ולהחליש את התמחין דאורייתא, וכל אחד שתורמים, אין הרבה כאלה שמבינים את הזכות הגדולה לבוא ולהיות שותפים בהקמת מקום תורה, בהקמת בית מדרש, בהקמת תלמידי חכמים. זה מה שהכללה של מעשה אבות סימן לבנים, מה שקרה. והפליג מאוד החפץ חיים, ואמר לבאר את הפסוק בתהילים קי"ט, שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול. ככה מביא את זה במעשי למלך, בחפץ חיים על התורה, בפרשת תרומה, עמוד קכ"ד. אומר, למה כתוב בפסוק שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול? מה הפירוש? אומר, רק לא הכוונה פה על תלמידי חכמים. למה? כי הגמרא אומרת בגיטין דף מ"ג עמוד א', על הפסוק בישעיה פרק ג', והמכשלה הזאת תחת ידיך, שבדברי תורה האדם לא מצליח לעמוד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אם האדם לא נכשל בדברי תורה, הוא לא מצליח. למה? קודם כל, כי דברי תורה הם עמוקים. דבר שני, הכישלון, הבושה הזאת גורמת לאדם לזכור טוב טוב את הדבר, להבין עוד פעם, לדקדק, כבר היה לו פעם אחת בושה. אז הוא אומר, אם פה כתוב שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול, הוא לא אומר דוד המלך שלום רב ללומדי תורתך, אלא לאוהבי תורתך. מי זה אוהבי תורתך? זה התמחין דאורייתא. ולמה הוא אומר אין למו מכשול? הוא אומר, כי הם הרי לא צריכים להיכשל בדברי תורה. רק אדם שלומד, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אבל הם לא צריכים להיכשל. איך שהם באים ונותנים, יש להם שותפות מלאה בדבר. ופעם אחת, באספה של ועד הישיבות, הוא דרש לפני 400 רבנים, זה גם הובא שם, במעשי למלך, בחפץ חיים על התורה, פרשת בחוקותיי, עמוד קופי, והוא כותב שאדם שמחזיק ידי לומדי תורה, אדם מקיים שתי מצוות. גם מפיץ את התורה, וגם גומל חסד עם העניים. זה התורת חסד הכי גדולה. זה החסד הכי גדול, שאם האדם בא וזוכה בדבר הזה, אשרה ואשר חלקו. אבל היצר הרע כל פעם בא ומסית את האדם. מה, עוד פעם, גם השנה, עוד הוראת קבע, עוד עניינים, עוד מוסד של תורה, עוד עניין. מספיק, כמה אתה יכול לתרום? כמה אתה יכול לתרום? אז על זה היה אומר החפץ חיים. וזה מובא בשם החפץ חיים על התורה, פרשת ואתחנן, עמוד רמ"א, ומעשי למלך שם, ש...
הכתוב הרי מצווה אותנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה מאודיך? שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם צריכים לאהוב אותי, אפילו בעד להפקיר את כל הממון בשביל כבוד השם. אז, וזה במה כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אז זה קשה קצת, אבל לכל הפחות, היה אומר החפץ חיים, שכולנו נסכים שבן אדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא, לאהוב את התורה, לפחות כמו שהוא אוהב את אחד הילדים שלו. כמה האדם טורח לקנות בשביל הילד שלו? קונה לו משחקים, קונה לו אוכל, מפנק אותו, לוקח אותו. לונה פארק, עושה לו תוכנית חיסכון, בונה לו, אחר כך אם הוא יכול, קונה לו בית, מחתן אותו. כמה הוא טורח? כל כך הרבה בשביל הבן שלו. טורח בשביל הבן שלו. אז אמר החפץ חיים, לפחות כשאתה אוהב את אלוקים, אתה אוהב את אלוקים ברמה כזאת, כאילו יש לך עוד בן. עוד בן, כמה יש לך? 5 ילדים? תעשה כאילו יש לך 6 ילדים. האהבה השישית זה כאילו לקדוש ברוך הוא. למה זה? עוד ילד רוחני. כשאתה מגדל אותו, תומך בתורה. אם היה לך עוד ילד, זה מה שהיית עושה. אז תחשוב שעכשיו יש לך עוד ילד, והילד הזה הוא הילד שאתה צריך לבוא ולדאוג לו לכל הדברים האלו הרוחניים. זאת הנקודה שבאה לעורר החפץ חיים את העם ישראל אז באותה תקופה, שאם האדם יבוא ויתבונן בדבר הזה, יראה כמה זכויות יכול להיות לו בעניין הזה. באמת, זה מה שהיה אומר אחד בגדולי העשירים אז ברוסיה, ויסוצקי. אמר לרב מפונוביץ', למה לא באתם עם אקדחים לקחת את הכסף? אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, תראה, הגיעו הרוסים, לקחו את כל הכסף, קברו את הכל, אבל מה לעשות? אתם לא באתם. אתם, עד שבאתם, לקח זמן, פה תרמנו קצת, אבל בפועל לא היה אקדחים. וזה העניין, שאם אנחנו נדע שלא צריך אקדחים בשביל לתרום, אלא כל הדברים הללו של החזקת התורה זה בשבילנו, כל הדברים האלו זה בשביל עם ישראל, אשרי מי שיזכה לבוא ולהיות בדבר הזה. וזה הכנה גדולה לכל אחד ואחד מעם ישראל, לבוא ולהתכונן לחג השבועות, להיות גם הוא מתמחין דאורייתא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה להיות גם לומדי תורה, גם מחזיקי תורה. אמן כן יהי רצון.